מה כל חברים של דמו גיימרס? ולבסן אני גם רוצה להגיד שלום חבר'ה, כי אתם מזהים אותי מהערוץ החדש של אייקון ישראל. חברים, תקופה ממש פשוטה עבר עלינו, וכמובן שאני עובד עם אייקון ישראל, חברה מטורפת שכוללת גם רכילות, גם בידור, גם תוכן, גם קריאטיב ויחסי ציבור. 5 דברים שאנחנו עושים באייקון ישראל. וחברים, אני נאלץ להודיע בשורות טובות, בשורה טובה ורעה. הבשורה הרעה, דמו גיימרס מסיים את הפעילות שלו ומעביר את כל הרעיונות של זה לאייקון גיק. אבל הבשורה הטובה אני מחכה לכם בשעה מהאייקון גיק עם הרבה דברים טובים, גם סופר מריו, גם קירבי, ניחשתי נכון, גם פורטנייט וגם פיפה ודיסני, כל מה שאתם חולמים עליו ואתם רוצים שאני אעשה, אני שם באייקון גיק יחד עם אייקון ישראל עובדים ממש קשה על מנת לתת לכם את הבמה שלכם כדי לעשות את הבלתי יאמן. אז חברים, מפה זה ההודעות הקצרות שדמו גיימרס ייאלץ להפסיק לחיות את הפעילות שלו עקב החזרת והשקת אייקון גיק החדש שנפתחה לא מזמן עם תחילת מבצע חלף הברזל ומבצע עם כלבי. אז חברים, מקווה שנהנתם ונתראה באייקון גיק.